כולם אומרים, אלוהים תברך אותנו כמו שברכת את בני אברהם. كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم כמו שברכת את אברהם בניו. עכשיו מה, זה המשמעות האמיתית של האסלאם. עכשיו, אז בשביל מה להביא את הפצצות וזה ולהגיד להגיד לו את המשפט הזה. אתה מתפלל פה להיות כמו אסלאם. דרך תקשורת אנחנו ננצח את כל המלחמות. צריך להבין את זה. רגע, אז אמרת לו בוא הנה ללקוח. הוא נהיה אדום בפנים. ובסוף ולעלמינה אתה חביב אל-מג'יד, ואם אתה תעשה את זה, התפילה הזאתי, אתה תהיה מבורך. וואו. אז זה מה שהוא אומר, זה המקור. זה המקור של המחשבה של האסלאם. פשוט לא מפרשים את זה נכון. אף אחד לא רוצה... פשוט היינו בחושך והיינו עיוורים והיום אנחנו מתעוררים. עכשיו, לא עלייה של פרשנות. אז תגיד, עכשיו מה צריך להפעיל את זה? אני אמרתי לו, למה אתה מתפלל כמו היהודים? מבקש ממנו לעשות חבר. עכשיו, אוי, מה, אני? הבחת אותו. עכשיו, נבוא לאחמדינג'אד. אומר, בוא, אחמד, מה? למה אתה מבקש להיות כמו ישראל? ואתה רוצה להרוג אותם. זהו, אז אתה מבקש ממני לעשות אותך כמו ישראל. ובעצם אתה רוצה להרוג את עצמך. בעצם אתה מביך, משמעות של זה אתה עושה נגד... אם אתה עושה נגד, אלוהים לא יברך אותך. עכשיו... וואו. עכשיו עוד... נכון לגבי שיעים וסונים, זאת אומרת אין הבדל. אין הבדל בתפילה הזו, כולם צריכים להגיד את זה. אחמדינג'אד, מובארק, כולם אומרים, אלוהים תברך אותנו כמו שברכת את בני אברהם. אין לי בעיה להיות חבר עם יהודי, וגם כל החברים שאני יודע. אבל הבעיה היא שהיהודים שבגיל שלי, הם לא רוצים להיות חברים שלי. כי הם פוחדים ממנו ואנחנו כועסים. ממך? כן. רוצים להגן כי אנחנו חושבים שהאדמה הזאת זה הארץ המובטחת לפי התורה. ובגלל הקונפליקט הזה אנחנו לא יודעים להתחלק באדמה הזאת שאת נוסעת מאשקלון עד באר שבע, כל האדמה שם ריקה ואפשר ליישב שם עוד 18 מיליון יהודים רק שיבואו לארץ ולא צריכים את יהודה ושומרון. היינו באום אל-פחם. הגענו למחסום אחרי הרצאה על השואה בכפר עדנה, זה ליד חברון, ואנחנו צריכים לעבור את המחסום, אז הוא מדבר עם החייל, התחילו לצעוק וזה, צעקות. אז אני ביקשתי לחבר'ה שלי, מה אתה צועק על החייל? מה אתה צועק על החייל? אני התחלתי לצעוק. ואז אני פותח את הבגאז' לרכב, ויש תמונות מהשואה. ואני אומר לחייל תבוא. מסתכל על תמונות מהשואה, גדולות כאלה. ואז החייל יש לו תגובה. מה התגובה של החייל? מה אתה מחזיק את זה בכלל? לא. החייל נכנס למצב שהוא לא יכול לחשוב. מה קורה פה? בהלה כזו, פתאום מה זה פלסטיני שיש תמונות מהשואה? היה איתנו חבר אחר ברכב, אמר לו, זה לוקח הרבה זמן, אנחנו צריכים הביתה. אז הוא יורד, והוא התחיל גם לשמוע ולהתפתח. ואז אני ירדתי מהרכב, זה מוגזם. כשראיתי, היה קצין. המחסום, קוראים לו דניאל, מחזיק ב-M16, מדבר. אז חבר שלי אומר לו, תשמע, אנחנו בסך הכל יש לנו תעודת זהות, אתה חייל, יש לך נשק, ואתה משתלט עלינו. והחייל התבייש, והיה צהוב בפנים, שחור, החזיר את ה-M16 ככה אחורה, ואמר לו, אני יש לי נשק, קח את הנשק, תן לי את התעודת זהות. וואו. חבל שלא צילמתם את זה. עכשיו זה בראש שלי, וזה התמצית של הסכסוך שלנו. אנחנו סכסוך על סתם. תמונה אחת יכולה לשנות. אנחנו כבר היינו פה,
אוקיי. אז אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו בני משפחה אחת. אוקיי. כן, אנחנו חייבים להתחלק. כן, לנו מותר. כי אבא אמר שלא מותר להצחיק עם השואה כי הוא עבר. מי שלא עבר, אסור לו. לא, הוא עבר, וצלילה עוד לא סיפרה לכם שבעצם אמא ואבא התחתנו בתוך מחנה ריכוז, כשאבא התחפש לאישה. וככה הם התחתנו. 3, 4, כולם. Be happy now, do you know how? How, yeah. Be happy now, do you know how? How, yeah. If you want to be relaxed, make a lot of sex. If you want to be relaxed, make a lot of sex. Be happy now, do you know how? How, yeah. Be happy now, do you know how? How, yeah. Never be too busy, take it easy. Never be too busy, take it easy. Be happy now, do you know how? Yeah. Be happy now, do you know how? ומרים את החולצה. Señor don Enrique Mujica, defensor del pueblo, excelentísimo señor don Rafael Schutz, embajador de Israel, excelentísimo señor don Paul Frutarport, embajador de Alemania, excelentísima señora doña Ulrike Pini, embajadora de Austria, gran rabino de España, Rav Moshe, autoridades y representantes de los diferentes organismos, señoras, señores. Tenemos el privilegio que sus familiares, Hadassah, Lila y Enzo, nos acompañan en este acto. Joseph Bau fue una de las personas salvadas por el justo entre las naciones Oskar Schindler. Muchas gracias. Yesterday evening, cederles la palabra, quisiera hacer una pequeña... People were warned and he didn't kill them. He said if the... בואי נתחתן. אז היא אמרה, תגיד, אתה לגמרי מטורף, מי מתחתן בתוך מחנה ריכוז? Excelentísimo señor secretario de Justicia, señor presidente de la Federación de Comunidades Judías de España,